רונית, את תהיי זה, תתפקסי, יאללה. רונית, תמונות אחר כך. הלאה שנטל. יאללה, להחליף את הצמיד, לתקתק. תביא צמיד. יאללה. איך היה מתוקה? טוב, אל דברי. להחליף את הצמיד, שנטל. אני שמה את הזה, רגע. יש. תכף. יש. בדיוק, זהו, בואי. בסדר, נו. תנו לה לדבר. רק, חבר'ה, אתם שורפים זמן, תתחילי לרוץ כבר. צאו מהשוק, עוד מעט תפתחי פה חגיגה, יאללה. אמרנו בלי זמנים. מה? בלי זמנים במהירות של הריצה, לא? רונית, תעשי שלום. אני עשיתי 4-1, לכי. רונית, ללכת, 4-1. איך היה שנטל? היה כיף, אבל החום כל כך היה קשה. כן? החום מאוד מעיק, זה היה... באיזשהו שלב הרגשתי שהרגליים שלי לא סחבות? לא. ואז אמרתי, אני לא רוצה להיות סטטיסטיקה, אני הולך...